צדיקים, בגלל שאתם באים לשיעור ב-11 בלילה, באמריקה באים ב-12 וחצי בלילה. אחרי שאני גומר את ההרצאה הראשונה, עד שאני מגיע, 12 וחצי באים, יושבים. יש נשים למעלה, סליחה, לא ידעתי. אז 12 וחצי בלילה רק מתחיל השיעור עד 2. ואחר כך יש נסיעה שעה וחצי הביתה. אבל חבר'ה צעירים באים, ובזכותם נהיה לנו הרבה דיסקים טובים, בזכות החבר'ה האלה שבאים בלילה, כי אחרת אין לי הזדמנות ללכת לדבר עברית. רוב ההרצאות זה באנגלית. הקטעים של העברית זה בזכות הצעירים כמותכם ככה, באים בערך 12 וחצי בלילה, עד שמתחילים, סקל המצוות, תודה. אז ברשות הרב אלמוג, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא שומעים? הגבעת? טוב מאוד. תקרב יותר את המצלמה. אולי תלמד שאני כבר אהיה בגיל 80. עוד קצת. טיפה עוד קצת. טוב, אני כבר הייתי פה פעם שעברה. אתם זוכרים שהייתי כאן לפני כמה חודשים? כיוון שאנחנו מתקרבים ליום הדין, וכולם מתחילים להבין מה זה יום הדין לאט לאט, נדבר בכמה עניינים ששייכים בדברים שנאמרו אצלנו במקורות לגבי הזמן הזה שאנחנו קוראים. אומר דוד המלך, כי עמך סליחה למען תיוורא. שמעתם פעם את הפסוק הזה? נדבר על כמה פסוקי מפתח בעניינים של תשובה. אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסלח לי מסיבה אחת. מה הסיבה? יש כאלה מתפללים היום, אומרים, ריבונו של עולם, אני בן שלך, תרחם, אומרים שאתה רחמן, מה אתה עכשיו רוצה לפוצץ אותי על מה שעשיתי, אני מתחרד, אני מצטער, מה אתה רוויח מזה שאני עכשיו יקרה לי משהו, נכון? ככה מדברים, הקדוש ברוך הוא. מחילה, תמחל לי, לא מגיע לי, אני יודע שלא מגיע לי, אבל איך אומרים, בן בא לאבא, אבא, תסלח לי, מחילה, סליחה, תן עוד צ'אנס. ככה פונים לאשר, אבל דוד המלך פונה בצורה שונה. מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? אומר לקדוש ברוך הוא, תסלח לי בשביל סיבה אחרת, למה? למען תיוורא, מה הפירוש? מה זה למשל? כמה פעם אמרתם את הפסוק הזה? הרבה, לא? חשבתם פעם מה זה אומר הפסוק הזה? הפסוק הזה מכחיש את כל הדרשני בלוף שהעולם מלא מהם. כל הדרשני בלוף שלוקחים את התורה של הקדוש ברוך הוא ועשו ממנה מסמך פוליטי. מה משתלם להגיד, מה לא משתלם. מה כדאי, מה נרוויח, כמה תרומות, ייפגעו התרומות, מה יגידו, יזרקו אותי מהטלוויזיה, יקרה לי ככה, יגידו שאני פנאט, יגידו שאני קיצוני. המשפט הזה מכחיש את כולם. אומר דוד המלך, כדאי לך להציל אותי מסיבה אחת בלבד. למה? מי יפחד ממך? למען תיוורא מלשון יראה. מי ירד ממך? מי ירד מיום הדין אם תהרוג אותי? כבר לא יהיה מי שירד. תראה מה קורה בעולם הזה, איזה רשעים. לפחות אתה יודע, אני רועד ממך יום יום. רועד מן הדין. סמר מפחדך בשרי. סמר, שערותיי סמרו. ראיתם שחס וחלילה פתאום אתה נוסע נוסע במהירות, פתאום בשנייה האחרונה קלטת שוטר. מה קורה לך בלב? נעצרת לך הנשימה לאיזה שנייה. צמרמורת בכל הגוף, או פתאום אתה שומע, שוטר ככה מדליק, נבעלת שזה עליך, תפס מישהו אחר. איך הלב שלך דופק? עוד רפורט עכשיו הלך על הנקודות. עכשיו פה אני הבנתי שמי שתופסים אותו, נותנים לו רפורט, אפילו מהירות, אור אדום, תמרור עצור, נותנים לו כנס ונגמר, לא? וגם נותנים לו נקודות, אבל זה לא משפיע על הביטוח. ככה הבנתי, אולי אני טועה. אבל באמריקה זה לא ככה, באמריקה פעם אחת תפסו אותך נוסע מהר, נגיד אתה משלם $2,000 בשנה ביטוח על האוטו, תפסו אותך פעם אחת נוסע מהר, עלה ל3, פעם שנייה עולה ל6, עולה לך בהרבה זהה. זה הבעיה פה, שגם זה, יש לזה השלכות אחרות, השלכות אחרות. אומר, כדאי לך להציל אותי כי אני ירא שמיים. שלמה המלך בנו
מי יודע יותר טוב ממנו? יש מישהו היום בעולם, איזה רב, איזה דרשן, איזה לא יודע מה, שיודע יותר טוב משלמה המלך מה האמת, מה שקר? האדם הכי חכם בהיסטוריה, מה הוא כותב? אשרי האדם מפחד תמיד. היום נוצרה סטיגמה נוראית בעולם היהודי, נוראית, בכלל בעולם, אבל זה משפיע על העולם היהודי. פחדן, מפחיד, אל תפחיד. דבר חיובי, חיובי דבר. מה חיובי? רופא רואה חולה עומד למות עוד שבוע, חיובי עכשיו? תועיל בטובך להפסיק לעשן, מיסטר משה. האם תסכים במיטותא ממך? תוריד במקום 50 סיגרת ביום. באמת זה יהיה יפה מצדך אם תוריד ל-49 וחצי. איזה הישג, הישג. מביאים לך את רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. ראה איזה כלב מת ברחוב עם התלמידים שלו. אמרו כולם, אוף, איזה מסריח. אמר, תראה איזה שיניים לבנות. ככה דבר, כבוד הרב. הוא הסנגור של ישראל. רק מה, הם היו יודעים איזה בעל מוסר ועירה הוא היה, לא היו מזים לדבר את השטויות שלהם. בטח למד זכות. גם אנחנו מלמדים זכות, כל הזמן. תראה איזה צדיקים, תראה איזה צעירים באים בלילה ללמוד תורה. ברור, מה? ללמד זכות בדבר שהוא אמת, לא בשקרים. זה הבעיה היום. בא אחד, בלי להגיד שמות, אני באמת לא מעניין אותי השמות. הדבר האחרון שמעניין אותי זה הפוליטיקות. רק לדבר על דברים שנמצאים בעולמנו שצריכים שיפור אצלנו ואצל אחרים. אנחנו לא נותנים מוסר לאחרים, נותנים לכולנו מוסר, מדברים בכל רם. זה מציאות, מציאות, יש דברים שצריכים שיפור. יש כאלה באים לרשעים הכי גדולים על פי התורה, הכי גדולים. אתה צדיק, אתה נפלא, אתה אין כזה דבר יהודי רשע. אין כזה דבר עונש אצל השם, השם רחמן, אוהב את כל בניו. מה קרה, איפה היית בזמן השואה? איפה היית בזמן חורבן בית ראשון, בית שני, נערות של דם של יהודים זרמו ברחובות? איפה היית שבכל בית שני יש איזה אחד, שניים חולי סרטן? איפה אתה שכל רגע נופל איזה פגז על ראש של איזה יהודי פה במדינה, וכל רגע יש פיגוע דריסה וכל זה? מה אתה מבלבל לנו את המוח? בטח שהשם רחמן, אבל השם אמת. מה זה רחמן? ירחם על רוצח? זה נקרא רחמים? אדם עכשיו יש רוצח, רוצח, הולך רוצח סדרתי, כל יום הורג מישהו חדש. מה, השם ירחם עליו? אם השם ירחם עליו, הוא מתאכזר לצדיקים. הרי הגמרה הזהירה, כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הצדיקים, על הרחמנים. אז מה אתה אומר, שהשם הוא כזה? החכמים הזהירו אותנו, אנשים בשר ודם. אנשים בשר ודם. חכמים הזהירו אותנו ממה? היזהר לא לרחם על האכזרים, על הרשעים. אם אתה תרחם על מי שלא מגיע לו, סופך להתאכזר לאלה שמגיע להם. אין באמצע, או שאתה איש אמת או שאתה איש שקר. אין חצי חצי, בסוף תבחר צד. וזה מה שקורה היום. זה מה שקורה, זה מחליש את האנשים. מחליש את האנשים, מחליש אותם. מה זה מחליש אותם? זה נותן להם להרגיש טוב עם עצמם. זה כמו רופא שיודע שלחולה שלו יש סרטן שמתפשט לו כל רגע בגוף. מתפשט לו בגוף. 3 חודשים הוא גמר. אבל אם עכשיו יתחילו ניתוחים וקימו ויחתכו וכל זה, יש 20% סיכוי להציל את חייו. ואם לא, הלך אבוד. אבוד. תן לו עכשיו ככה. אז רופא שיבוא ויגיד לו, אדון רובן היקר, תראה, נכון שאתה לא מרגיש טוב, אנחנו נתחיל בשלב זה לתת לך 2 אקמול ביום. והכל בסדר, תחשוב חיובי, אין מה לדאוג. מה עכשיו החולה אומר? טוב, הרופא לא נראה דואג, הוא אומר שאני בסדר, אני בריא. להגיד למישהו אתה צדיק, זאת אומרת, אתה אומר לו אתה בריא. אתה בריא. אז מה עכשיו? הוא לא יעשה צבא, לא יתכונן, לא יעשה תשובה, לא כלום. פתאום, מחנק ומת. מי השם? מי השם שהפסיד את העולם הבא שלו? מי? אותו אחד שאמר לו כל הזמן את הצדיק, העיקר תן את הצ'ק. רב אמיתי שבא אליו רשע לתת לו צ'ק, אם הוא באמת אמיתי, ויגיד לו,
תשמור את הצ'ק אצלך, עדיף לי שתשמור שבת. כבוד הרב, נותן לך 1,000 שקלים צ'ק, מה עכשיו שייך שבת? אני מוכן לתת לך מכיסי 1,000, שמור שבת, אל תיתן לי אתה, אני אתן לך. מה כבוד הרב, ומי שלא שומר שבת, אתה לא לוקח ממנו צדקות? אם זה צדקות קטנות, כן, אני לוקח לפתוח לו זכות, אבל אם זה צדקה גדולה, לא כדאי לקחת. למה? מי יגיד לי למה? בא לך חילוני מחלל שבת, חברה גויה, רוסיה, שבאה מרוסיה, מזרע עמלק, חיית בדירה, זה דברים של יום יום לצערנו הרב. עכשיו הייתי בירושלים בהרצאה, בא לי זוג, שהם היו בסמינר שלנו בטבריה לפני 2.5 חודשים, התחילו לחזור בתשובה. אמר לי הבחור, בן 21, עומד להשתחרר עוד 2 חודשים מהצבא. אומר לי, אני בבסיס פה לא רחוק מירושלים, כל היחידה שלי גויים. אני היהודי היחיד. עכשיו היו איתי 5 גויים יושנים איתי בחדר. אמרתי לו, מה, יש כל כך הרבה גויים בצבא? אמר לי, כן, כל הרוסים, הם כולם גויים, הם מתגאים בזה שהם נוצרים. מדברים על זה, זה... 5 יושנים איתו בחדר. כל המדינה הזאת לאט לאט נהפכת למדינה של גויים. מה אתם יודעים מה הולך פה? אתם יודעים כמה יהודים עלו מהעולם בשנים האחרונות עם נשים גויות וילדים גויים ועלו לפה? אתם יודעים כמה גרי צדק מזויפים עלו לכאן והם גויים גמורים לפי הדין? מה הולך פה? אתם לא מבינים, אנשים לא מבינים מה הולך פה היום. נורא והיום. ועד שיש גר צדק אמיתי, את הדם שלא שותים פה. ממררים לו את הדם, לא מקבלים אותך, הילדים שלך, מסכן, הלך, התגייר, ויתר על הכל, תחסים אליו ככלב, הפוך מהתורה. התורה אומרת, 36 פעמים ואהבת את הגר, כל מיני דברים, לכבד את הגרים, לאהוב אותם, לא לרמות אותם, לעזור להם וכו'. עד שיש גר אמיתי, רומסים אותו פה. לא רק פה, בכל העולם, בכל הקהילות. לא מקבלים אותך לבית הכנסת, הילדים שלו מסכנים נולדו יהודים, הם כבר נולדו יהודים. לא, לא אוהבים את צבע האור שלו, לא אוהבים את צורת העיניים. אבל בתורה זה לא כתוב, זה הבעיה שלנו, אנחנו פועלים על פי הרגש, לא לפי האמת. לא לפי האמת. מי עדיף, תגידו לי, אני אשאל אתכם. גוי מאפריקה, שחור, לגמרי שחור. קשה למצוא הרבה יהודים שחורים. חוץ מהאתיופים, עד שבאו האתיופים לארץ, מישהו כבר ידע שיש יהודים שחורים בעולם? לפני שבאו האתיופים לארץ. מי ידע? כשאני הייתי ילד בחיים לא ידענו שיש כזה דבר. קהילות של יהודים שחורים, לא ידענו כזה דבר. פתאום באו האתיופים, הפתיעו. אנחנו, אני זוכר, הייתי ילד שהביאו אותם, 30 שנה, לא יודע כמה זמן זה היה. פתאום אמרו, מה, יש יהודים שהצבע העור שלהם כהה? מה, איך זה, איך זה? לא ידענו את זה. אז אני שואל אתכם שאלה, מי עדיף בעיני השם? אחד שהיה גוי שחור, נוצרי, עובד אלילים, עזב את הכל, עזב את הכנסייה, עזב את אשתו ואת הילדים שלו, התגייר גיור אמיתי, שומר קלה כבחמורה. מה הפשע שלו? השם עשה אותו בצבע שונה ממה שרוב היהודים. אז ממילא יודעים שהוא לא נולד יהודי, או סיני, לאו דווקא שחור, אחד שהוא מלוכסן, אז יודעים, זה לא נולד יהודי. מכירים אנשים, אם זה גר איטלקי, אז קשה לדעת, נראה ישראלי נראה. אם זה, זה גרמני, נראה עיניים כחולות, בלונדינים, איפה יודעים מי הוא? הבנתם? יש כאלה לא יודעים עליהם שהם גרי צדק, אבל יש כאלה ישר יודעים, אי אפשר להחביא. לעומת זאת יש אחד, רשע מרושע, סוחר סמים, הורג ילדים, הביזנסים שלו עובדים בשבת, נוסע, בועל נידה, בועל גויות, מרמה כל היום, משקר, מקלל, לשון נרה, מסתובב ערום, מחריב עולמות, מבזה את אשתו. נורא והיום הבן אדם הזה. למי נותנים פה בארץ יותר כבוד? לגר השחור הצדיק? או לחילוני הזה עם העגיל פה פה והעגיל בלשון? את מי מקבלים יותר? אוי לבושה, אוי לחלימה, זה צדיק גמור, יש לו חלק לעולם הבא, יישב ליד משה רבנו. אפילו שנולד באוגנדה או ב... לא יודע איפה, או בקניה, וזה אין לו בכלל חלק לעולם הבא, לעוד 1,000,000,000 שנה אין לו פושע כזה. ומקבלים אותו, למה? זה אחד משלנו. את מי זה מעניין שלנו? מה זה מפלגות פה? מה מעניין אותי? אני מעניין אותי מה השם אמר. מה השם אמר? אבל כבוד הרב זה אחותך, מה? לא תלך לחתונה שלה בגלל שזה לא מופרד? מה השאלה? מה, אלך יחיס את הקדוש ברוך הוא בגלל עניינים של חברים ומשפחה ושכנים? מה זה מעניין אותנו? מה, פוליטיקה?
יש אמת, מותר, אסור, מותר, אסור. מותר בלי כל קשר מה הרגשות שלך. אסור בלי כל קשר מה הרגשות שלך. הרגשות ביהדות זה חורבן, מי שהולך רק לפי הלב, לפי הרגש. אבל איך אני אלך? איך אני לא אלך? זה דוד שלי, זה בן דוד שלי, הוא מתחתן, הוא ייפגע. איך אני לא אלך? כל המשפחה שלי חילונים. את מי זה מעניין עכשיו, הבן דוד הזה שלך? הוא יציל אותך מאושוויץ? שאתה תצרח אחרי הפסק דין שיפסקו לך בשמיים. הוא יציל אותך? אני מאוד מודה לך שבאת לחתונה, אבל תראה, אני עכשיו הולך לשלם על זה בריבית דריבית. אני מאוד מאוד מודה לך בכל זאת. מה יעשה? הוא יש לו את הצרות שלו, מה, הוא יגאל אותך? אנשים לא מבינים מה זה אמת. אמת זה מעל הכל. מי שרוצה להיות צדיק אמיתי, חייב להתנזר מטובות אישיות. מה יוצא לי מזה? צריכים לשכוח מהמשפט הזה. מה יצא לי מזה? בוא תנקה את הבית כנסת לכבוד שבת. חושב, כדאי לי. אני אתפוס שרים עם הרב, יעשו לי כבוד. סוף סוף יתחילו לתת לי עליות פה, עד היום לא קיבלתי עלייה אחת. אני אכנס כבר בעניינים פה, יום אחד ימליצו עליי לשידוך, הוא כבר את כל החשבון עשה. אז הוא בא לשטוף, אבל יהושע בנו לא עשה חשבונות. סידר את הספסלים, ניקה, זכה להיות, אם הוא היה חשבונאי, מה השם היה נותן לו להיות פוליטיקאי, להיות, נותן לו להיות המלך במקום משה, ודאי שלא. אלא מה? אין מידת האמת. זאת אומרת, כן, בסדר, כובע, ציצית, כיפה, כל הלבוש שחור, בסדר, הכל טוב ויפה. מה עם מידת האמת? אבל מידת האמת כמעט ולא קיימת היום. נכון שכבר כתוב, האמת תהיה נהדרת. אנחנו אומרים בתפילה, בתפילת 18, כתוב ככה, אנחנו אומרים, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, וחזירנו בתשובה שלמה לפניך. מה אתם חושבים? זה מקרה שככה סידרו את זה? אתם יודעים איזה עומק יש בתפילות? קודם כל, החיים, בחיים, שלב א', ריבונו של עולם, קרבנו מלכנו לעבודתך. תראה לנו את האמת, מה העבודה? מה העבודה הזאת לכם? תלמד אותנו מה הדת. זה א'. שלב ב', חזירנו בתשובה שלמה לפניך, אנחנו מלאים בתאוות ובשקר. תעזור לנו לחזור בתשובה. בסדר, ראינו את האמת. הראית לנו, קרבתנו לעבודתך. ראינו שבת, ראינו תפילין, ראינו אוכל כשר, ראינו לימוד תורה, ראינו ישיבות, רבנים. אחד הדברים היפים פה בארץ, בנו פה אלפי בתי כנסיות. אלפי מקוואות, בתי כנסיות, ישיבות, פרוגרמים, כל מיני דברים, פעילויות, שיעורים שבועיים. זה דבר שלא היה לפני 30 שנה, 40 שנה. לא היה. היה פה ושם קצת חבדניקים, משכנעים איזה חילוני וחצי לבוא לרקוד איתם בשמחת תורה, וזהו, זה מה שהיה שאני הייתי ילד. מי נתן שיעורי של התורה לחילונים? כל מקום שהייתי השבוע היה מפוצץ במאות חילונים, שרו בחוץ, כולם צעירים כמעט, 95% ב-21, 20, 18, 19, 22, לא יאומן כי סופר, ראיתי השבוע אלפי צעירים, שבתהליך של חזרה ותשובה מהדיסקים ומהסרטים שעשינו ומעוד דברים. השתגעתי, אמרתי, תראה מה הולך פה. אז התחלתי לחשוב, מה, אני אגיד לכם, מצד אחד שמחתי מאוד, מצד שני מאוד נעצבתי אל ליבי. למה? אני אגיד לכם למה. אני אספר לכם משל, תגידו לי מה אתם אומרים. אדם, שמעו טוב, אדם עכשיו נותנים לו 5 דקות להיכנס בחדר מלא ביהלומים, אסוף ככל יכולתך. 5 דקות. אבל אסור להביא שקיות וזה וכאלו. תכניס בכיסים, תכניס בפה, תכניס באוזניים, תכניס איפה שאתה רוצה, בנעליים. אז יש מלא ערימות של יהלומים, ככה, כל מיני סוגים, צבעים. 5 דקות. אלפים. אז אומרים לו, 5 דקות. גו! רץ מהר, אחוז טירוף, נכנס לחדר. סגולים, אדומים, צהובים, כחולים, ככה, הכניס מתחת לכיפה, שם בנעליים, מילת הנעליים, הכניס בכיסים, שם בכיס של החולצה, בכיס של הג'קט, חושב איפה אני שם ככה את הידיים, מנסה, נופלים לו, הוא משתגע עכשיו, אוי, נפל עכשיו $1,000,000, איזה כאב לב. אחרי, הופ, 0, 9, 8, 2, 3, 0, גררר, צא לחוץ.
הולך ככה לאט לאט, שלא יפלו לו עוד אבנים. הופ, עוד אחד נפל, עוד פעם הלב שלו קיבל דקירה. איי, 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 עוד משכנתה הלכה עכשיו. יצא בחוץ, אומרים לו, טוב, אתה אספת 10% מכמות היהלומים שהיו בחדר. אשריך, הישג יפה מאוד. עכשיו לוקחים ממנו הכל, מסדרים לו את זה בתיק. ישכוח, לך. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, אחד כזה, מבסוט או מאוכזב? אומר, יאללה, איזה פרייר אני, למה לא באתי עם כובע שחור? הייתי ממלא אותו בעוד 1,000 יהלומים. רק הכובע, החלל שלו, הייתי ממלא אותו, וככה, שם אותו על הזה, נכון? למה לא באתי עם מכנסיים עם עוד 4 כיסים? עוד 100 מיליון דולר. בקיצור, הוא עושה חשבון עכשיו, לקחתי רק 10%, 90% נשארו במחסן. ככה אני לפעמים מרגיש. מה הפירוש? אנחנו באים, חלקים אלפים של דיסקים, או שעושים הרבה רעש, עושים סרטים, הורגים את עצמנו, מכינים סרטים, ואז אתה רואה איזה מסה של מאות בעלי תשובה חדשים מתחיל ככה, שולחים אימיילים ומכתבים ועומדים בהרצאות להגיד, שמעתי אולי, אולי לפחות 300 פעם השבוע, הסרטים וההרצאות הצילו לי את החיים והחזירו אותי בתשובה. אולי 300, אולי 400, אולי 500, אני לא יכול לספור כמה שמעתי. רק הלילה שמעתי את זה מעל 50 פעם בירושלים. ואי אפשר לספור כאלה. אז מיד אני חושב לעצמי איזה כאב לב. אם זה עובד כל כך חזק על כזו כמות אדירה של הציבור, הלב נשרף שעוד לא הגענו ל-10 מיליון יהודים בעולם. כי הרי אם אנחנו הגענו למיליון, ומתוכם כל כך הרבה מתחזקים, תאר לך מה היה קורה אם היינו מגיעים ל-10 מיליון. היה לך עכשיו עוד מיליון בעלי תשובה. זה משנה את כל כדור הארץ. הכל זה משנה. את הגאולה, את המשיח, את הצרות, את הבעיות עם הערבים. איך תהיה הגאולה במידת הדין או במידת הרחמים. אתה יודע מה זה? אתם יודעים מה הפירוש שהיום יש בעולם נגיד 2.5 מיליון דתיים. כל העולם. מתוך 13.2 מיליון יהודים. זהו. אז בעצם, אם עכשיו היינו מצליחים לקחת עוד 1.5 מיליון חילונים ולהחזיר אותם שיהיו שומרי שבת, ירד מה-10 מיליון, ירד 1.5 מיליון ועבר לצד של החרדים. החרדים נהיו 4 מיליון, הם ירדו ל-8. אתה יודע איזה הבדל זה במשקל בשמיים? הרי אני אסביר לכם איך זה עובד. לפעמים אדם עושה עבירות והקדוש ברוך הוא נחמד איתו. עוד לא חטף את הבומבה. שנה, שנתיים, 4, 10 שנים, גונב, מרמה, משקר, מתחמן, מחפף. ואומר בלב שלו, מה זה כל הדרשות של המוסר? עושים קריחה ככה, חזל אמרו ככה, מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטים, ומי שלוקח צדקה ולא צריך סופו שלא ימות מן העולם בלי זה. כל זה בבלט, כל שטויות. הנה, אני עושה הכל ושום דבר מהאיומים פה בגמרא לא קרה לי. וככה עוברים להם עוד שנים, והוא נכנס לשעננות, ואז יום אחד, כאב ראש. וואי, כואב לי הראש. כדורים, זה, שום דבר. אשתו אומרת, שמע, אתה כבר 3 ימים כאב ראש, זה לא דבר נורמלי, זה לא התקררות, זה לא, גם אין לך אף פעם מיגרנות, אין לך סינוס. תלך לבדיקה, בא לרופא, מה פה, בוא נעשה לך MRI. עושה לו קאט סקין, למחרת הוא מקבל את התשובה, אדוני, נשארו לך שבועיים לחיות. גידול כבר בכל המוח, הלך עליך. ברגע אחד, כל 10 שנים של השעננות והלגלוג, עכשיו הוא הבין איזה טעות זה היה, אבל מאוחר כבר. מעוות לא יוכל לתקון. אין כזה דבר לברוח מיד השם, אין. ואני אסביר לכם גם מה הבעיה פה. אלה שמלמדים תורה מזויפת היום בעולם, עוד פעם, בלי להיכנס לשמו. המבין יבין, מי שמבין מבין, מי שלא עדיף שלא יבין. שאתה תצמד למקום של תורה אמיתי. יש כאלה מלמדים עיוות, מסלפים את התורה. לא רק הרפורמים והקונסרבטיבים נוכלים. יש אצלנו בעולם האורתודוקסי כאלה שמסלפים את האמת. הם באים אומרים לרשעים הגדולים כל מיני דברים, כמו שאמרתי לכם, מכניסים אותם לשעננות. אני אסביר לכם עכשיו משהו שאולי לא ידעתם, אולי כן, אולי לא. תשמעו אותו בכל מקרה. אדם שעושה עבירות, עבירות ביודעין, במזיד, עושה עבירות, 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 ולא קורה לו כלום.
לעומת זאת הצדיקים שמסביבו חוטפים בומבות, זה חוטף, זה חוטף, זה תאונה, זה מס הכנסה, זה מאסר של 6 חודשים, זה לא מצא קלה עדיין, כל אחד יש לו איסורים, והרשע הזה חוגג, נוסע במכונית שלו, שעונים, בגדים, אתם יודעים, מכירים את השוא הזה. אז עכשיו שואלים כולם, מה הולך פה, מה? אז מלבד מה שכתוב בסוף פרשת ואתחנן, 3 פסוקים האחרונים, אני אלקנה משלם לרשע אל פניו לעבידו, כל מה שכתוב שם, זה ברור, זה מי שיש לו אמונה יודע את זה. אבל יש כאן נקודה הרבה יותר עמוקה. יש מושג ביהדות שנקרא הקדיש את השאה. שמעתם פעם את המושג הזה? הקדיש את השאה. מה פירוש? יש עכשיו קופה, שמים שם שיבולים, חיטים, ממלאים, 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 ועד שהחמור יתחיל ללכת בעגלה, אז בסוף אם זה מגיע עד למעלה, זה מתחיל להישפך החוצה. כן? גם במים אותו דבר. שמגיע לקצה, מתחיל להישפך. כל עוד לא הגיע למעלה, אין מה לפחד. עבירותיו של אדם בעולם, מהיום שהוא נהיה בר מצווה, מתחילים להיכנס לו לחבית שלו בשמיים. יש לו חבית. כל אדם יש לו חבית. מה גודל החבית? החבית שלי, החבית של הרב, החבית שלו, שלו, שלה, שם, למעלה. החבית של כולם אותה חבית? מה פתאום? אתה לא איפה נולדת. נולדת בקיבוץ, יש לך חבית גדולה. גדולה מאוד. למה? השם יודע מאיפה באת. צריך הרבה סבלנות איתך. עשה לך חבית גדולה בעולם ביום שנולדת. אחד נולד בבני ברק, אבא שלו דרשן בישיבה, מגיד שיעור. יש לו חבית יותר קטנה. יש לך ממי ללמוד. מה אבא שלך עמל בתורה יום ולילה? כמה צ'אנסים אתה רוצה? מה? קיבלת את הכל על מגש. אחד נולד בסיביר, חבית ענקית השם עושה לו. ואז עוברים להם השנים, ולאט לאט עבירה נכנסת, ועוד עבירה, ועוד עבירה, ועוד עבירה, ובינתיים החבית סופגת. והכל מתנהל כרגע, כאילו שלא עושה עבירות. לא חוטף סתירות, לא חוטף מקום. מדי פעם השם זורק לו איתות, התעורר, אבל לא נותן לו שום מכות. עד שמגיעים לקצה, שמתחילים הצרות, אתם מכירים את זה? מה כתוב בתורה? והיית משוגע ממראה עיניך, דברים שבעיות שהיו בבוקר, עוד לא התרוששת, כבר בא בעיות בערב. לא גמרתי עם זה, כבר נפלו לי עוד 2. אני לא יודע באיזה חזית להילחם. אני מנסה פה ונפל עליי זה, ופתאום זה ביטל, ואוף, אני מתמוטט, גמרנו, לא יכול. שזה בא, גמרנו, הגלשת את השאה, בום, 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 עד שמורידים אותך על 4 או שאתה גומר. 1 מה-2. או שתישבר או שתובד לנצח. צילום, כן. או, זה נשבר, טוב. אולי זה נשבר בגלל זה. בכל אופן, אתם שומעים? זה יש מושג שנקרא הקדיש את השאה, וזה הרבה לא יודעים את זה. והם חושבים שבגלל ש10 שנים עושים עבירות ומחללים שבת, אז באמת, אז הקדוש ברוך הוא, איפה השם? לא רואה. איפה עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים? אבל ברגע שהשם הגיע לקצה, עכשיו שימו לב מה קורה. ברגע שאדם למשל נותן צדקה, נתן צ'ק שמן או סכום של כסף, או שעשה איזה מעשה גדול, החבית שכבר הגיעה ל-80% יורדת ל-78%. נתן צדקה, צדקת הציל מוות, הוא עמד אוטוטו להגיע לקצה ולגמור. פתאום נתן איזה צ'ק גדול לאיזה אלמנה או לא יודע מה, מיד ירדו לו 2-3%. קיבלת עוד הערכה, כמו שהיה עם המלך חזקיהו. נגזר, גמרנו, הקדוש ברוך הוא הקדיש, הוא מהר הקדיש את החבית שלו, כי היא הייתה בגודל של כוס. מדקדק הקדוש ברוך הוא עם הצדיקים כחוט השערה, החבית שלהם היא בגודל של כוס. קטנה, 2-3 עבירות, גמרת. מה? מה עשיתי כל החיים? עמל בתורה, מה? רבי עקיבא, מה הסוף שלו היה? אחרי כל 80 שנה של עמל התורה, שלא היה דוגמתו. שמשה התקנה בו, שראה אותו בחזון. טעות, 2, בום. גמר. משה רבנו, 5 טעויות שבימינו זה נקרא מצוות. העבירות כביכול של משה, אני מתבייש לקרוא לזה עבירות, אם לא היה כתוב בחזל, כן. זה היום בימינו אחלה מצוות שבעולם. למה? למה משה יקע בסלע? מה? הרי השם אמר לו,
דבר אל הסלע. אז מה, משה, הוא לא מבין עברית, מה? השם אמר לו, דבר. מי, אני עכשיו, השם היה אומר לי, דבר אל הסטנדר. אז מה, הייתי עושה ככה? היית קורא למוחמד, מוחמד, אללה אמר לך, דבר אל הסטנדר. הוא לא היה מרביץ על הסטנדר. אז זה גם ערבי מבין. הערבי מבין ומשה לא יבין? מה עשה משה פה? מה? מתעלם מהוראות? כל חייל מתחיל יודע הממקף שהוא יומיים יותר ממך בצבא, נתן פקודה, שוער לו לזייף. אז איך משה טעה בכזאת טעות? מה פתאום? משה עשה הכל למען השם. כל החשבון שלו היה הלכתי מופלא. אמרו לו השמאלנים, כל האפיקורסים הערב רב, אמרו לו, אתה תוציא לנו עכשיו מים מן הסלע? מה, אתה חושב שאנחנו לא יודעים שעשית פה תרגיל? אתה יודע שפה יש נחל שהוא עומד להתפרץ פה, ואתה רואה, הבאת לפה את הצון מי יודע כמה פעמים, אתה אומר לנו מהסלע הזה תוציא לנו מים, תיתן כמה מכות, יצא פתאום יתפרץ? בוא נראה אותך מוציא לנו מים מפה, כולנו נשתוק. מה הנפקה? אתה אומר שהשם מוריד, לא? אז השם אכפת לו הסלע הזה או הסלע הזה, יש בעיה. אתה אומר שזה בדרך נס, לא? נראה אותך מוציא מפה. כמו שאני פעם, להבדיל, כן? אני פעם הייתי נותן שיעורים בניו יורק, בימי שני עד אור הבוקר. היו באים ישראלים, ככה, כמות כזאת כמו פה, די הרבה, עד אור הבוקר יושבים. קבוע. פעם אחת בא לי איזה אחד, ישראלי, בשם גיורא קוצ'ינסקי. תזכרו את השם הזה. אם הייתי מצליח איתו, הוא היה גדול הדור. אבל השם ירחם, לא הצלחתי איתו. אבל תשמעו טוב, הוא בא לי, אז הוא היה בן 25 לדעתי, 24, יהודי חילוני, אשכנזי, הוא בא לניו יורק לחפש את מזלו. הוא בא לשיעור שלי, מתווכחים על האמת של התורה. תוך כדי שאני מתווכח איתו, הוא פה שולף לי פסוקים מהתנך, זה לא חילוני רגיל. חילוני רגיל לא יודע איך התנך נראה בכלל היום. בחיים שלו לא קרא עמוד עמוד בתורה. רוב החילונים שנופחים נגד התורה יום ולילה מעולם לא קראו את התורה פעם אחת בחייהם. אבל יש להם דרשות נגד התורה והרבנים מעכשיו עד סוף העולם. איך אתה נותן דרשות נגד פרופסור לרפואה בזמן שאתה לא יודע אפילו איך איבר בגוף נראה? בחיים שלך לא ראית מוח. אתה לא יודע מה זה לב, אתה לא יודע מה זה וריד, מה זה מערכת עצבים, דברים מינימליים. כלום אתה לא מבין. יש לך פרופסור 40 שנה מנתח מוחות. אתה בא נותן לו עכשיו מוסר, איך אתה עשה, לא תעשה, מה אתה מבין? זה שטויות, זה מי שעושה כזה דבר. אבל בעולם שלנו כולם הפכו את התורה לסק של חבטות. לא מספיק מתעלמים בתורה. הרי מי שמתעלם מהתורה כתוב כל יום יוצאת בת קול מהר חורב ומכריזה אוי לבריות מעלבונה של תורה. תורה מונחת בקרן זווית, אין מי ויבוא ויטול. רב חיים מוולוז'ין נתן דרשה בשבת, תלמידו של הגר"א, הוא נתן בשבת דרשה, הוא אמר, כל אחד ואחד מאיתנו, היה אני חושב, אם אני זוכר נכון, היה חודש אלול, נתן דרשת מוסר בשבת, אמר, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להסתכל על עצמו כביכול, שהוא זה שהגמרא במסכת סנהדרין מדברת עליו, כביכול, שמה הוא? מבזה את התורה. מי מבזה את התורה? אחד שמתעלם ממנה. אם אשתך קנתה לך עכשיו ספר שהיא תרחה מאוד והלכה ומצאה אותו באיזה חנות, נותנת לך אותו ואתה זורק אותו ככה. זורק אותו על השולחן וככה שבוע וזרוק. יש ביזיון יותר גדול מזה. אומנם לא ניסית בכוונה לבזות אותה, אבל היא הבינה מיד שמבחינתה זה ביזיון גדול. ביזיון, מה? אדם הלך, תרח בשבילך, קנה לך, לפחות תעמיד פנים שזה מוצא חן בעיניך. דרך ארץ, נימוס. מה אתה נותן לו עכשיו להתחמץ? אז עכשיו, אוי לבריות מעלבונה של תורה, זאת אומרת, אז הרב חיים מוולוז'ין אמר, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. אפיקורסים זה אלה שמבזים את התורה, לא לומדים תורה. וכל הקהל התחיל לפקוט ביום שבת. כל הקהל, מאות אנשים ווולוז'ין, התחילו לפקוט, כל כך הם בחרו שהוא לא יכל להמשיך לדבר מרוב הרעש שהיה בבית הכנסת. הוא התיישב באמצע הדרשה וגמר.
היום אומרים את זה לחילונים, או למתחזקים, או לבעלי תשובה. איזה פנאט, איזה קיצוני, מה? לא מספיק, אני שומע דיסק פה ושם, איזה שיעור בשבוע, מה הוא מגזים? אבל לא מבינים שהאדם אמיתי הוא לא יכול להתנתק רגע מהתורה. אדם אמיתי לא יכול רגע להתנתק מהתורה. אז באמת, התחלתי להסביר לכם על הכוס. יש גדולים ענקיים שהקדוש ברוך הוא מדקדק איתם כחוט השערה. שתיים, שלוש עבירות, נכנס. משה רבנו עשה חשבון. אם אני אקה בסלע הזה, כבר במילא זה לא יעשה רושם פה על אף אחד. הם כבר יעשו ממני מטעמים וצחוק ויבזו את השם פי אלף יותר. על זה שכביכול אנחנו מוגבלים. לא יכלנו מפה, אלא דווקא מפה. אני אראה להם, אני אתן להם באבי אביהם לרשעים האלה. אני אוציא להם מהסלע שהם רצו, ואחת לתמיד אני חסל את כל הבוגדים ושונאי התורה. לא יהיה להם יותר אחיזה פה בעם. מסכן, מה עשה? יש מצווה יותר גדולה מזאת? מה אתם חושבים, שהיה פשוט למפרשים להסביר מה משה עשה? אני מבטיח לכם שכמעט אף אחד מהמפרשים לא הבין לעומק באמת מה הולך פה. תקראו, הם היו נבוכים, אף אחד לא הבין. מה חטא משה? כל מיני, אתם יודעים, נתנו כל מיני, 13 פירושים שונים יש. כל אחד אומר משהו אחר. למה? כי נבוך הוא המפרשים. מה עשה משה? השם יכול היה לגעור בו. תראה, אני היה לי חשבון שרציתי מהסלע הזה. נכון שאתה עשית לשם שמיים, טעית. בסדר, סליחה, מכילה, אני לא איזה רשע מהשכונה. עשיתי למענך, מה? נכון או לא? כתוב, כל אחד שרצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה עליו כאילו עשה. משה פה נאנס. היה לו אונס שקוראים לו חילול השם. אם משה היה מוציא מהסלע שהשם אמר, אני אחילול השם, מה הטענה נגדו? היו הליצנים עושים עוד יותר צחוק. לא נבין לעולם. בסוף שיבוא משיח, זה אחד השאלות שנצטרך להבין. מה באמת כל כך הכעיס את השם שעל זה משה נגזר עליו שלא ייכנס לארץ? מה הכעיס את השם כל כך פה? מה? ודאי שאם אנחנו היינו עושים, זה לא היה מכניס לנו שום עבירה לחבית. אבל אצל משה זה כבר מילא לו 30%. עוד 2-3 מקרים, הגיע ל-100%, נגזר עליו העונש הנורא שלא ייכנס לארץ. אבל אנחנו, 1,000 עבירות, מיליון עבירות, 50 מיליון עבירות, והחבית לא תמיד מתמלה. למה? מדי פעם אנחנו גם עושים דברים גדולים. בא לשיעור תורה 11 בלילה. הדבר גדול, זה מחפרת עוונות. עושה סליחות, 4-5 בבוקר הוא קם, זה דבר גדול. עושה תשובה יום כיפור, תשובה מכל הלב, אחרי יומיים חוזר לסורו, ככלב עכשיו על קיו. אבל התשובה בזמן שעשה אותה הייתה אמיתית. דרך אגב, אפילו גרים, אתם יודעים, גר, מה הדין עם גר? גר שעומד מול שלושה דיינים בבית דין, ושואלים אותו אם הוא מוכן לקבל על עצמו את כל מצוות התורה שבכתב, תורה שבעל פה, אנחנו עושים שם גיורים באמריקה, זה התהליך. בוא, אחרי שבחנו אותו, הוא עבר את כל הבחינות, רואים שהוא רציני, עוקבים אחריו, הוא קשור לרב, לקהילה, הוא כבר בא. בחנו אותו חודשים רבים, עכשיו עושים לו בחינה סופית, עובר את כל ההלכות, יודע הכל, יודע חגים, יודע 13 עיקרים של התורה, יודע כל הלכות שבת, יודע כל הלכות ברכות, צניעות, יודע הרבה דברים כבר, הרבה יותר מהישראלים הממוצעים שיש בו. הרי אריק שרון עשו לו מבחן גיור, שהיה ראש ממשלה. נכשל, 50 שאלות של מפגרים, שאלות של מפגרים של כיתה, של גיל 5. איפה קיבלו עם ישראל את התורה? מי היה המנהיג הבלתי מעורר של עם ישראל? מה ההבדל בין היהדות לשאר הדתות? והשאלות שמפגרים בני ילדים עם פגועי מוח יודעים את זה. הוא נכשל בבחינה, מה אתם חושבים הייתה התגובה שלו? שערויה! מענים תגרים! מה זה כזו בחינה? והחרדים בכנסת ככה הם נחנקים מתחת לזקן. איזה בור ועם הארץ. שומעים? ראש ממשלה לא יודע כלום. לא יודע א' ב' של יהדות. ולא רק הוא, מה רק הוא? לא יודע כלום, יודע להילחם, יודע לשעות קדימה, אבל בסדר, אבל לא יודע תורה. אז רבותיי, אני אומר לכם,
ברגע שנקדיש את השאה, הלך עלינו. ואנחנו לא יודעים מתי זה. אולי זה בעבירה הבאה, לא סתם הרמב״ם אומר, על פי דברי הגמרא, חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי. 50-50. עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו וגם את כל העולם לקף חובה. עשה מצווה אחת, הכריע את כל העולם ואת את עצמו ואת כל העולם לקף זכות. אז יש איזה חכמולוג שאל פעם, כבוד הרב, הנה אני עכשיו מסתכל על עצמי, נכון? עכשיו. אני עכשיו 50-50, אומר כן, הנה עכשיו שים לב, אני מתעטף בתלית, עשיתי מצווה, נכון? הכרעתי את עצמי לקף זכות, הנה עכשיו אני צדיק, תן יד. נכון? לפני דקה מה הייתי? 50-50, קיימתי דברי הרמב״ם. עכשיו הנחתי, שמתי את התלית, שמתי את הלית, תפילין של יד, תפילין של... עשיתי שלוש מצוות, הכרעתי את עצמי לקף זכות. מהיום והלאה אני צדיק. נכון או לא? מה אומר לו הרב? לא. עכשיו עשית מצווה, עכשיו עוד פעם את ה-50-50. כי אולי לפני זה היית 49-51. חייב לראות את עצמך, אבל אולי אתה בכלל 90% עבירות, 10% מצוות. אלא במקרה הכי הכי גרוע, תסתכל על עצמך שאתה 50-50, שבעבירה הבאה אתה גומר את כל העולם. אז באמת, התחלתי להסביר לכם, אנחנו אומרים בתפילה, יש כאן שלושה שלבים. מה הם שלושת השלבים? אנחנו קודם כל מבקשים מהשם שיראה לנו את הדרך לעבודתו. יראה לנו מה זה העבודה. קרבנו מלכנו לעבודתך וחזירנו בתשובה שלמה לפניך. זאת אומרת, יש כאן סדר של דברים. זה לא סתם שעכשיו אנחנו עושים משהו וסתם אומרים משהו בתפילה. זה לא עובד ככה. אלא השלב השני זה אחרי שהחזרת אותנו בתשובה, מה בא השלב השלישי? מה השלב השלישי? מי יודע מה הוא? שלב ראשון, השיבנו אבינו לתורתך. שלב שני, קרבנו מלכנו לעבודתך. שלב השלישי, תחזיר אותנו בתשובה שלמה. בלי ללמוד תורה אי אפשר לחזור בתשובה. אין עם הארץ חסיד. אני מת לחזור בתשובה, אבל לא לומד בחיים. איך אני אחזור? איך אני אחזור? אני אפילו לא יודע שאסור לדבר בין תפילין של יד לראש, אנשים היום מתים במלחמה על זה. אדם עכשיו מניח תפילין של יד, קיבל טלפון. אהה, כן, כן, אני כבר בא. אני באמצע הנחת תפילין. כמה חילונים עושים את זה? הם לא יודעים. וכתוב שהחיילים היו מתים, על דבר הזה היו מתים במלחמה, אתם שומעים? ידעתם את זה או לא? שמעתם את זה פעם או לא? לא צריך להיות רוצח כדי למות במלחמה, או מחלל שבת. תקראו גמרות מפורשות. אפילו תפילין של רבנו תם שאין ברכות, אז לכאורה אין הפסק. מה? אני לא מברך. שם בלי ברכה. אסור לדבר בין תפילין של יד לראש. זה לא רק ההפסק בברכה. אם אש לא מתעסקים, אנשים מתו במלחמה בגלל זה, לא מדבר בין תפילין לתפילין. לא מדבר. מיליון דולר עסקה, לא מדבר. אתם מכירים את הסיפור עם האור החיים שהיה לו תפילין, הוא היה אני מרוד הרי. יום אחד הוא נפטר כמדומן לגיל 47. צעיר. אשתו אמרה לו, לפני שהוא נפטר, עכשיו אני אלמנה, מי יחלקל אותי? עד עכשיו היית הרב, הביאו לך פה מעטפה, שם זה חיינו איכשהו. מה עכשיו יהיה איתי? אמר לה, תדאגי, אני אשאיר לך את התפילין שלי, ואת תמכרי אותם למרבה במחיר, ותבטיחי בשמי שמי שישים את התפילין האלה, ולעולם לא ידבר בהם דברי חולין, כל עוד הוא יקפיד, התפילין האלה יביא לו עושר וברכה והצלחה וכל מה שאתם רק רוצים. זה הבטחה מאור החיים. בא איזה עשיר נתן להון, מספיק לה לעשר שנים לחיות. היה לו ברכה אדירה בתפילין. פעם אחת הוא היה אנוס, מלבלו אותו, הוא אמר איזה מילה שניים, מאותו יום הלכה כל הברכה. לא מרגיש את הקדושה בתפילין יותר, כלום. לקח את זה לבדיקה, פתחו את התפילין, מה מצאו? ריק היה, קלף ריק. והרי ודאי שהאור החיים לא הכניס פרשיות ריקות. שמיים מחקו הכל, נס גמור היה פה. נס, מעשה נס. נמחקו התפילין. למה? אדם שהקפיד מימיו בחיים לא דיבר מילת חולים עם התפילין עליו, הקדוש ברוך הוא אמר, הרסת כזה תפילין קדושות?
ריק. לגמרי ריק. זה לא פשוט. דבר נוסף, דבר נוסף, מי יודע מה ההבדל בין סליחה למחילה? הרמב"ן אומר, אין ביהדות מילה נרדפת, אין. אל תיתן למורים בבית ספר גורדון ותחכמוני לעבוד עליך. אם בתורה כתוב מילה שונה מהשנייה, יש בה איזה ייחוד. לא סתם השם בחר שני מילים דומות, שהן מתארות את אותו מצב, אבל יש איזה הבדל ביניהם. צריכים לראות מהו ההבדל. כי אם לא היה שום הבדל, הייתה מילה אחת, לא צריך סתם להרבות במילים. מה ההבדל בין סליחה למחילה? מי יודע? אנחנו אומרים בוידוי, חטאנו, עוד מעט מתחיל סליחות, חטאנו, אבינו, פשענו, מה ההבדל? מה ההבדל? מה צריך להגיד שלוש פעמים? אולי שוגר, אם נגיד מישהו חוטף, אולי בלי חוונה, ואם מישהו נגיד פשע, הוא ידע, אז מן הסתם הוא נשאר לזה. אבל אתה נתת הסבר רק לשניים, מה עם השלישי? זה תשאיר למישהו אחר. קודם כל כיוונת יפה, ניחוש יפה, ניחוש מוצלח. זה, הנה, אתה רואה, זה נקרא סייעתא דשמיא. שמשמיים הביאו אותך לתשובה הנכונה. אז זה נכון, נתת שני שליש מהתשובה, רובו ככולו, עברת במבחן. אז הדבר הראשון, חטאנו זה בשוגג. שוגג. לא ידעתי עכשיו שזה אסור בשבת. כמה אנשים ידעו שאסור חטאת באף בשבת? עד שהרב עובדיה עשה את הדרשה המפורסמת, שהשמאלנים ירדו עליו. זוכרים את זה או לא? אתם רובכם צעירים. גם הרב צעיר. זוכר? היה לפני יותר מ-20 שנה, הרב עובדיה נתן דרשה, ושמו לו שמאלנים, מתחזה, שם איזה כיפה, היה ניבל שיעור. הרב אמר, אסור לחטט בשבת באף, כי יש שערות באף, תולשים שערות. זה פסיק רשע, מה? אדם יחטט ככה, חופר, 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 הוריד את כל הפאה שלו מבפנים. מה? תולש, מה השאלה בכלל, מה? אדם עכשיו יגרד ככה חזק את הראש, לא ייפול, לא תיפול שערה. אמרו על הארי שהוא כיחך ככה בזקנו, עשה ככה, פתאום הוא הבין נזכר ששבת, לא, לא הזיז את היד מהזקן כל השבת. עכשיו, אצלנו זה לא יכול בחיים לקרוא כזה דבר. למה? מרוב החמין, ככה, אי אפשר לאכול. התאווה כבר תכריע אותנו, אבל הוא לא אכל במילא. האנשים האלה לא באו לעולם לאכול. יש שני סוגי אנשים. יש אדם בא לעולם לאכול, יש אדם חי בשביל לאכול, יש אדם אוכל בשביל לחיות. יש אדם, כל הסיבה שהוא בעולם זה רק בשביל לאכול. תרבות האכילה, כל אחד גרש שני אבטיחים, בקושי זז, קולסטרול, סוכר, מה לא, ועוד מבלע ואוכל, לא אכפת לו שום דבר, ומרביץ ככה, הייתי באיזה מקום, היה שם אחד, לא יומן איך הוא חי, כל כך היה שמן. אמרתי לעצמי, איך הבן אדם הזה הולך, איך הוא יושב בשירותים, איך הוא קם מהמיטה, איך? מסכן, איך הוא חי. פתאום אני רואה תפס עוגה מלאה בסוכר הלבן הזה, עם ככה כל מיני ריבות, בביס אחד, תאכף אותה לתוך הפה, ויושב מולי בשולחן. אמרתי, טוב, עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין. השם יורך חטאים בדרך. ידריך ענבים במשפט. שומעים? יראה לחוטאים את הדרך שיצאו משם. אמרנו, חטאנו זה בשוגג, אבינו זה במזיד, פשענו זה על מנת להכעיס. לא היה לי כוונה לחטוא. ראיתי שהרב נכנס, דווקא צעקתי, מה עם הארנבות? לעשות אותם על האש בשבת. קנית? סתם, לעצבן. זה נקרא פשענו. אז עכשיו הוא אומר, תשמעו מה הוא אומר. הוא אומר, ילמד ענבים דרכו, כל ארוחות השם חסד ואמת לנוצרי בריתו ועדותיו. אני שואל אתכם שאלה, איך אפשר במשפט אחד, בנשימה אחת להגיד חסד ואמת? דרכי השם, חסד זה דבר והיפוכו הרי. חסד זה לא אמת. חסד זה מתנת חינם, זה לא אמת, לא מגיע לך. אמת, זה מגיע לך, הרווחת ביושר. מה זה כל דרכות השם חסד? חסד זה, הילד שלך הוא לא ילד טוב,
הוא רוצה אופניים, אתה אומר לו, תעשה מה שביקש, תתקבל. יום אחד הוא כל כך בוכה, טוב, עזוב, עזוב, הנה, כך, ריחמת עליו, כך, תקנה אופניים, לך. זה נקרא אמת? זה לא אמת. זה חסד, עשית לו חסד, לא הגיע לו. אבל אם אחד עבד, אמרת לו, תעבוד 10 שעות, תעשה ככה וככה, נקנה לך, עבד, עבד. מה זה חסד? זה לא מתנת חסד, הרוויח, זה שלא. אז מה זה חסד ואמת? קודם כל, כל הפסוק הזה ככה. מה זה ידריך ענבים במשפט? ואלה שגאפתנים, הוא לא מדריך במשפט? התשובה לא. הגמרא אומרת, בית שמאי ובית הלל, בית שמאי ובית הלל, הלכה כבית הלל. האם זה אומר שהלל היה יותר גדול משמאי בתורה? התשובה ודאי שלא. שניהם היו ענקים. אז למה בכל ההלכות, בכל ההלכות חוץ משלושה, או בכמה מקומות שונים, אבל ב-99.99% תמיד הלכה כבית הלל? זה לא הגיוני, מה? מה, שני רבנים מתווכחים, שניהם גדולים בתורה, זה בהכל צודק? איך זה ייתכן כזה דבר? מה? לא יכול להיות. מה? מה, זה טעה בהכל? זה טעה בהכל? אומרת לך הגמרא, לא, מה פתאום? זה בכלל לא שייך מי צודק מי לא. לא מדברים פה עכשיו על אמת, לא אמת. מה מדובר? בית הלל ענוותנים. יש להם ענווה. לכן הלכה כמותם. אני לא מבין, שמחת סקנתי, מה אכפת לי עכשיו? יש לו מידות טובות לבית הלל, נו בסדר, מה אכפת לי עכשיו? אנחנו מתווכחים על האמת, מה? יבוא עכשיו איזה אחד, איזה אדם נחמד, הגון, מה? אבל לא מבין ברפואה, כלום. לא מבין, אבל הוא בן אדם מאוד טוב, טוב לב, אוהב, עוזר, נחמד, לא מרביץ, לא אלים, הכל. ובא איזה רופא שחצן, גפתן, שניהם צריכים להגיד עכשיו לחולה אם לעשות ניתוח או לא. הוא שלא מבין כלום ברפואה, אבל הוא בעל מידות, בן אדם טוב, אומר לו, אל תעשה ניתוח, לא כדאי. הרופא אומר, אם לא תעשה ניתוח תוך שבוע, אתה מת. למי נשמע? זה ענב, מה? מה אכפת לנו עכשיו ענב? ענב זה בשביל חתן אותך עם הבת שלי, יפה מאוד. אבל עכשיו צריכים אמת. נכון או לא? מה שייך עכשיו ענבה לאמת? התשובה, אם אתה בעל מידות וענב, אני תמיד אתן לך סיעת הדשמע לראות את האמת. אתה אף פעם לא תטעה. כי כל התורה בעולם זה מתנה, מתנת חינם. אדם יכול להבין דעת עליון? מי יכול להבין את החשבונות של השם? מי שנכנס לעומק של הגמרא, נכנס וחפר וירד לרבדים ועוד דברים, והוא חזר פעם רביעית, פעם חמישית, פעם עשירית. כל פעם נפתחים לו דברים שהוא לא ראה קודם. וואי, איך לא שמתי לב לזה? רגע, רגע, זה משנה את הכל. רץ מהר, מביא גמרא אחרת, משווה. או, עכשיו אני מבין, זה היה קשה לי, ואיך זה מסתדר, ותראה מה... והנה, עכשיו אני רואה תוספות במקום אחר, עיר, וזה מתאים, ואז הוא פותח רבי עקיבא איגר, ורואה, יואו, פתאום נפתח לו עולם ומלואו. איזה עונג, איזה כיף, איזה אור. והכל מתנת חינם, מה? אתה רואה היום בדור שלנו בעלי תשובה 10 שנים נהיו במדרגות שאף אחד בחלום שלו לא חלם כזה דבר. אני לא אשכח בימים שאני הייתי בישיבה יום שלם, אז בא איזה אחד אלוף דרום אמריקה במתמטיקה. הפעם האחרונה ששמעתי ממנו היה פה בהר נוף. האלוף דרום אמריקה במתמטיקה, יש שם הרבה מדינות של הספרדים, אלוף, הוא יצא אלוף דרום אמריקה, זה ראש מחשב היה לו. הוא בא לישיבה מוונצואלה למונסי, בחור צעיר, 23, שקט, בעל מידות, איזה בן אדם אציל. הוא הגיע למונסי, מילה הוא לא דיבר עברית, ספרדית, ידע כמה מילים באנגלית, זהו. בישיבה לומדים עברית, בעברית לומדים, לא מדברים בשפות אחרות. נכנס לישיבה, תוך שנתיים למד עברית יותר טוב מאיתנו, וגמר את כל השס, תוך שנתיים. אבל מה גמר? לא כמו שאנחנו עושים סיום מסכת, לא יודעים מילה מהמסכת. כבוד הרב, אני עושה סיום. נעל אותו שאלה אחת, נראה אם הוא יודע בכלל. מה היה קושייה פה בכלל? מה זה פה, קושייה או תירוץ? תירוץ? מה פתאום? זה קושייה סמויה. אתה לא הבנת בכלל את הסוגיה. בסדר, לדור שלנו זה טוב. מה נעשה? לא נלמד בכלל? יש אחד בא לאיזה גדול, אחד מגדולי הדור. אומר לו, כבוד הרב, אני ואשתי
מתווכחים כבר חודש וכבר זה גורם לשלום בית. אומר לו, מה הוויכוח? אומר, אשתי רוצה לקנות אוטו חדש, טויוטה מיניוון. באמריקה היה הוויכוח. רוצה לקנות טויוטה ון יפה ככה, מפוארת, כי ברוך השם, אנחנו להבדיל מכל האברכים בשכונה, יש לנו הכנסה יפה וקיבלנו הרבה כסף. ובעלי אומר, לא יפה, אנחנו גרים בשכונה של הרבה עניים, אברכים פה בקושי, קונים משהו מהמקולת, פתאום נשים להם עכשיו בשכונה אוטו חדש, 100,000 דולר, לא מתאים. אנחנו גרים מבני תורה, נחיה ברמה שלהם. בסתר, נחיה טוב, אבל לפחות בפרסיה, שלא יהיה עין צרה ולא נצייר אותם וזה. אז על זה הם רבים חודש. אז הבעל לא רוצה, פוחד מהעין הרע. ואשתו אומרת, מה, כל החיים שלי אני אסבול בגלל שהוא, יש לו אמונות בעין הרע, מה? בקיצור, הרב שואל אותו, תגיד, אתה גמרת את כל השס כבר? הוא אומר לו, מה פתאום, כבוד הרב? אומר לו, יש איזה מסכת שגמרת את כולה? אומר, מה פתאום, כבוד הרב? לא. אני יכול לבחון אותך על מסכת? לא, לא. אני יכול לבחון אותך על פרק בשס, מתחילתו עד סופו ככה, שורה שורה. אומר לו, כבוד הרב, אתה אולי יכול לבחון אותי, אבל בטוח אני לא יעבור. אומר לו, בסדר, בסדר, על דף בשס, דף אחד. יש איזה דף שלמדת אותו טוב, טוב, טוב. גרסד ינקותה, 50 פעם חזרת, יודע אותו בעל פה, שמעת עליו דרשו, אולי יש איזה דף כזה. יש הרבה דפים כאלה, כבוד הרב, אבל אם תבחן אותי, בטוח שתמצא בעיות. אומר לו, אתה יכול לקנות איזה אוטו שאתה רוצה, אין מה לקנות באחד כמוך. לך, תקנה, לך. אין הרע, יקנו בי, מה יש לקנות בך? מה יש לקנות בך? ברמה של קוף אתה, מה יש לקנות בך? קנו בי, מה? סימטום בכלל, מה? באת לעולם הזה לעמול בתורה, אתה לא יודע אפילו דף אחד ואתה אומר, יקנו בי, מה? אין הרע? קנו באוטו המטופש הזה שלך? מבינים? בקיצור, הוא האלוף דרום אמריקה במתמטיקה, גמר שס תוך שנתיים, כל שאלה שהיית שואל אותו, היית אומר לו, איפה זה התוספות הזה? היה עושה ככה. שולף אותו, פותח מיד, מראה לך אותו. תוך שנתיים. שנתיים חזר בתשובה. תוך שנתיים יודע את כל השס בעל פה, הכל, שורה שורה מונח בכל השס, כל הרשי, כל התוספות, הכל, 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 אחד אחד. לא הגזמה, רבותיי, לא מגזים. תאמינו לי שאני לא מגזים. כל שאלה, יום אחד הראש ישיבה שהיה לומד 45 שנה והיה תלמידו של הרב פעם ושל הרב יעקב קמינצקי, גדולי הדור הענקיים, הענקיים שבענקיים, 45 שנה לומד מעל 10 שעות ביום, אמור להיות תלמיד חכם גדול, לא? וגם אדם נחמד ובעל מידות והכל, השכנב אשכנזי, ברקוביץ' קראו לו. יום אחד אמר לו, אני היום יש לי, לא מרגיש טוב, לא יכול לדבר. אתה תוכל למסור את השיעור במקומי? שנתיים הוא בישיבה. אמר לו, הוא ככה, בענבה. אם הרב אומר, אני אעשה. אמר, כן, תמסור. זה היה השיעור הכי גבוה בישיבה. עושים את הכמה הכי חזקים, עושים להם ככה שיעור בעמקות, בעיון עמוק. הבן אדם הזה לקח איזה 8-9 גמרות, פתח אותם במקום, תוך 5 דקות, מה שאדם נורמלי היה לוקח לו שבוע. פתח אותם, שם אותם ככה, פתאום חיבר ביניהם, בנה סוגיה על 9 גמרות שאחד קשורה בשנייה, נתן 45 דקות שיעור בלי להגיד אה. אני מסתכל על הרב האשכנזי, היה בגיל מעל 50 אז. אני רואה שיורדות לו דמעות מהעיניים, היה לו משקפיים, מסעירים את המשקפיים, היה מנקה את הדמעות שלו. נגמר השיעור, הוא עלה לדוכן, אמריקאי, אמר, רבותיי, אין לי, אני ממש אינשק, אני עמום, אומר. אומר, אני 45 שנה לומד, היה לו ענבה לרב הזה, 45 שנה לומד כל הזמן תורה, ואני לעולם לא יוכל למסור כזה שיעור. מה שהוא עשה פה זה מאסטרפיס, הבן אדם הזה. מוח מתנה משמיים. תדעו לכם, מי שענב יש לו סיעתא דשמיא. הלכה כמותו, לא בגלל שהוא תמיד צודק, מה?
בית שמאי לא יודעים תורה? יודעים. אבל כיוון שהוא יותר ענב, פחות ככה, מקפדן, ממילא יש לו יותר סיעת הדשמיה. אני אין לי עכשיו זמן להתחיל להשוות הלכה הלכה, זה לא ייגמר. זה יש לו ענבה, יש לו יותר סיעת הדשמיה, הוא גדול בתורה לא פחות מזה, אני תמיד כמותך. מה יקרה אם יבוא עכשיו אליהו הנביא? הרי כתוב, יש הרבה דברים, אליהו הנביא יענה, נכון? תשבי את הארץ קושיות ובעיות, תקו. תקו. מה זה תשבי את הארץ? ראשי תיבות. אז אני פעם שאלתי, למה מכל האנשים בעולם בחרו את אליהו הנביא? למה לא אמרו שיהיה תחיית המתים, משה רבנו יתרץ את כל הקושיות, או רבי עקיבא? הם הרבה יותר גדולים בתורה מתשבי. אמנם הוא היה צדיק גדול וקנאי להשם וגלגול של פנחס, בסדר. מה, יש לך יותר גדול ממשה? או רבי עקיבא, מה? מפורש יודעים שהם הכי גדולים שהיו? אז מה, יש לנו קושייה. עקיבא בן יוסף, מחילה כבוד הרב, תן לנו תשובה. לא? למה דווקא תשבי? מי יודע למה? חזק. יש פה אלופים פה, כבוד הרב, אשריכם. חריפים. אמרתם, בשנייה הוא תירץ. בגלל שאליהו הנביא הוא היחיד שבא לעולם הזה בכל דור ודור, כיוון שקיבל עונש. להיות בכל ברית וברית שכתרג, אז הביאו אותו עכשיו. כל יום הולך למאה בריתות. מונסי, ברוקלין, תל אביב, רעננה, לא יודע, הכל. מלאך. מה זה מלאך? רעננה. מקסיקו. ניו יורק. שנייה, מה זה? העיקר גזרה. ממילא אליהו הנביא נמצא איתנו כל דור ודור. ראה שהמציאו אייפון. ראה שהמציאו מקררים. ראה שהמציאו מזגנים עם תרמוסטט. ראה כל מה שאתה רק רוצה. אתם יודעים, עכשיו באמריקה המציאו סוויץ'. זה נקרא כושר סוויץ', שמעתם עליו? בסוף הרבנים קטלו אותם. פחדו שזה יהרוס את השבת וכו'. אבל באמת מי שיין שם בסוגיה, מהדברים משמע שזה קשר, זה אפילו לא גרמה. זה דבר שאתה סך הכל מזיז חד-חד פלסטיק, וזה עושה המחשב בוחר לבד. זה בכלל תהליך מדהים. לפי הכללים של הלכות שבת, זה אמור להיות קשר, וגם אב בדין הספרדי של זה, ישאר את זה לחלוטין, וכמה רבנים גדולים. אבל אחרי שראו שגדולי הדור פסלו את זה, שתקו כולם. אבל תראו איזה עולם. עכשיו ימציאו את הסוויץ' הזה, יבוא עכשיו משה רבנו, יראה אנשים מדליקים אור בשבת. אוי, למה הולך פה? נהיינו עם של גויים? יגידו לו, תירגע, משה. שום עבירה לא נעשת. עכשיו יראו הבן אדם עוסקה, מה זה, מה הולך פה? יקבלו, אבל אליהו הנביא ראה הכל. כיוון שזמננו עוזל, נשארו לנו כמה דקות, בואו לפחות נסכם כמה דברים לקראת יום הדין. אבל אנחנו אומרים, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יום הדין כולם מבינים, נכון? ראש השנה, יום הדין. אדם הראשון עמד בדין ויצא זכאי בדימוס. אנחנו אומרים בתפילה, היום הרת עולם. אשכנזים אומרים, היום הרס עולם. יעני, השם הרס את העולם. שיבוש במפתח, צריך להיות הרת. כמו TH באנגלית, ארת, כמו העיראקים, הבגדדים, ארת. אבל ארת נהיה הרס. שיבוש קל, נחרב העולם. אולי באמת יש כאן כוונות נסתרות, ביום שהשם החליט לברוא האדם, באמת הוא הרס את העולם. כמה צרות יש בעולם, כמה צרות יש. בכל אופן, מה זה אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה? תוכחה זה לא שייך לדין, מה? עכשיו אתה הולך לבית משפט, דנים אותך, צדיק, רשע, עונש, שכר, נגמר, לא? מה עכשיו התוכחה? תוכחה זה שיעורי מוסר. הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אלא מה רואים מכאן? שביום הדין הקדוש ברוך הוא מוכיח את האדם ומראה לו מה עשית, מה? דבר ודבר, כמו שיעור. תראה בני, אני אמנם הולך לתת לך עונש נוראי עכשיו, כמו שהבטחתי בתורה למי שלא ישמע בקולי. אבל אני רוצה שתראה, ובסוף הבן אדם אומר, יפה השם גזרת עלינו, יפה דנתנו, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. זה בא לסליחות. תסתכלו, מדברים על זה בזוהר, חכמים.
יפה דנתנו, בראשית חוכמה הוא מביא את זה בשער העירה. יפה דנתנו, יפה דנת אותנו, יפה גזרת עלינו, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. מה יש לנו לענות? אין לנו מצח להרים ראש. שומעים? אין, אני לא רוצה להרים את הראש, וטעות לא תסתכל לי במצח, תראה את כל העבירות שלי, כמו שהיה אצל הסטייפלר. אצל הסטייפלר רעדו, באו עם הכובע שיסתיר את המצח, מסתכל במצח שלך, רואה איזה עבירה עשית לפני שעה. לפני שעה, יודע איזה עבירה עשית. שומעים? אומר לך, תשמעו טוב, ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. ככה אומרים בתפילה. אתם פעם שאלתם את עצמך למה התפילה מנשלת את הגויים לגמרי? מה, הם לא בני אדם? מה, השם הוא לא רופא של הגויים? כמה גויים חלו ועבריאו? כל מיני מחלות, ניתוחים. גויים לא מבריאים מסרטן לפעמים, יהודים מבריאים, גויים מבריאים. אז מה הולך פה? למה אנחנו אומרים בתפילה? לכאורה אנחנו ממעיטים מערכו של השם, חלילה. ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. משמע לא רופא חולה השאר העמים. אז מה אתה, אחד שיש לו עכשיו 10 מקצועות שונים, דוקטור, ארכיטקט, עורך דין, אני יודע מה, אומן, כל מיני, רופא, כל מיני דברים כאלה, ובסוף נותנים לו מחמאה רק על אחד מהתשע. מתעלים מכל העשר האחרים, מהתשע האחרים. מתעלמים. זה בשבילו שבח או גנאי? גנאי. מה אתה נותן? אתה רק אומר שאני דוקטור, אבל אני גם PhD, ואני דיקן, ואני זה, ואני פה. מה, איך אתה? ואני גם רב. אני זה, אני מתמטיקאי, אני אסטרונום, אני פילוסוף. מה זה אתה מוריד בערכי ככה? התשובה היא, לא מדובר כאן על בריאות הגוף. מדובר כאן על בריאות הנפש. מאיפה אני יודע? אולי זה המצאה יפה. כי בתפילה, בהתחלה של התפילה כבר אמרנו, רופא חולים, ומתיר, אז אמרנו את כל זה. כבר דיברנו בהתחלה על רופא. בהתחלה דיברנו על רופא של הגוף. עכשיו מדברים על רפואת הנפש, וזה רק לעם ישראל. איך? על ידי שנתן לנו תורה. אי אפשר לעולם להתרפא ממחלות הנפש, לעולם, מבלי ללמוד תורה ועיון ומוסר ועמל. בחיים לא תפסיק להיות גאוותן, בחיים לא תפסיק להיות קמצן, בחיים לא תפסיק לדבר לשון הרע, בחיים לא תפסיק לרצוח אנשים עם התאוות שלך, בחיים לא תצליח להפסיק שום מידה רעה שלך בלי עמל התורה. אין כזה דבר. אין, מי שאומר לכם שזה אפשרי, אני מכחיש אותו. סתם שקר. אין. רק מתי גאוותן יפסיק להיות גאוותן? שהוא ילמד 20-30 פעמים בתנ״ך ובחז״ל כמה השם שונא גאוותנים. ואיזה אדם דתי רוצה שהשם ישנא אותו? מה, עליי מדובר? תראה מה כתוב כאן, תועבת השם כל גבל לב. השם מתאהב אותי. אני והוא לא יכולים לדור באותו מקום. השם שונא אותי. וואו, עכשיו הרבה דברים מובנים, למה? הבנתם? כשאדם קורא את הדברים האלה, אז הוא מבין, כן. בבקשה. אמרת, הצדקה דתית ממה? כן. קצת שני, הצדקה מגיעה דרך מצפון. אם המצפון, אין לנו את הדברים לעשות דברים טובים. צדקה שמגיעה דרך המצפון היא לא צדקה. לא, זה לא, אתה לא מקבל לזה שכר. אם אתה רואה מישהו בוכה ברחוב ועומד למות ובוכה ושבור ואין לו מה לאכול ואתה נותן לו צדקה, זה בגלל שאתה מרחם על עצמך, לא עליו. כי אתה לא יכול לראות כזה דבר, זה הורג אותך מפנים. אבל אני אסביר לך מה זה צדקה אמיתית, בוא תשמע טוב. אני פעם הלכתי לשבתון בניו ג'רזי, איפה שכל עשירי תבל גרים. כל אחד גר שם בבית, הכי הכי עני, 5 מיליון דולר ומעלה. יש כאלה 30 מיליון, יותר אפילו. ככה, אחוזות. ויש שם הרבה שומרי שבת, תפלא, דוקטורים, כאלה אנשים. ואני הלכתי לשם, ובא מהארץ רב אחד בשם ארוש, מבית שמש. הוא יש לו גמח שעוזר לעניים, רבי אברהם ארוש. בן אדם קצת כזה גבוה, בריא, בן אדם בעל זכויות. יש לו גמח שעוזר לעניים. הוא בא לשם לשבת והתחברנו. הכרנו שם ונהיינו ידידים עד היום.
והוא מוסר נפש לעזור לעניים, יש לו גמח, עוזר להם, אז היה לו איזה סרטון קורא הלב, שהעניים של בית שמש מדברים למצלמה, והוא יראה איך הם היו לפני שעזרו להם, הגמח. איך הם חיו, איך אחד לא היה לה שיניים, ואיך אחת לא היה לה מי שיחתן אותה, ואיך מביאים את הארגזים לאברכים, וכיצור, אין עשיר שיראה כזה דבר ולא ייתן משהו, זה קשה. בקיצור, אני נתתי את הדרשות באנגלית, והוא לא מדבר אנגלית, אז אני גם תרגמתי אותו קצת, והוא הראה את הסרטון שלו, טוב. מוצאי שבת, אני באתי כביכול ללכת, זהו, נגמר השבתון, הוא עומד במטבח שם עם זוג, כולם שם היו עשירים, אמרתי לכם. היה שם איזה זוג, והם בדיוק נתנו לו צ'ק. ואז האישה, כשאני כביכול חיזקתי אותם, הרגישה לא נעים ממני. כאילו מה, הרב הזה, רק עכשיו הכרנו אותו, בא מהארץ, אוסף כסנענים, מיד נתנו לו צ'ק. זה מחזק אותנו 10 שנים, והוא עומד לידי ולא נתנו לו צ'ק, אז היא הרגישה לא בנוח. אז היא אמרה לי, כבוד הרב, מכילה בעזרת השם בפעם הבאה, ניתן גם לכם תרומה, כי זה כרגע יותר דחוף. אז הוא אמר לה, הצדיק הזה, הוא איש אמת, ככה, בלי בלופים. אמר לה, לא נכון, קחי, את טועה. אני עוזר לגופות, זה מציל נשמות. מה שאני עושה לא ישווה למה שאת צריכה לתת לו. אם את אומרת זה יותר דחוף, זה יותר דחוף. אבל מה, היא לא תיקח את הצ'ק. אבל תראו מה הנקודה פה. לכן זה מה שאני אומר לך, רוב האנשים נותנים צדקה מהלב, בגלל זה הם נכשלים. הם נותנים למשהו שהשטן רצה שיתנו. השטן כבר רואה שיהודי רוצה לתת צדקה. די, גמר בדעתו, יש לו עכשיו מעשרות, הצטברו לו, רוצה לחלק כסף למישהו. הוא מתלבט למי לתת. הוא שומע. הרב הזה אומר, אני עושה דיסקים, מחזירים בתשובה, כמה דיסקים אתה מחלק, בכמה שקלים, ואנשים מתחזקים. הוא שומע את זה. שומע אוכל לעניים, שומע תרומה לבית חולים, שומע תרומה לבית הכנסת, שומע תרומה למקווה, שומע הכנסת ספר תורה, שומע סופגניות לחנוכה. למי הוא נותן בסוף? סופגניות לחנוכה. למה? כי השטן כבר ראה שהוא נעול בדעתו לתת צדקה, ומילא צדקה הוא חייב לתת, הוא חייב לתת. אז השטן יודע, פה הפסדתי את המערכה, אז מה אני אעשה? יסיט אותו לדבר האחרון ברשימה. ואני ראיתי בעיניים שלי כזלמה, בעיניים שלי. היה יהודי אמריקאי ממוצא גרוזיני, גדל באמריקה, הרוויח הון של כסף. הוא היה מרוויח 200,000 דולר ביום, בבורסה. פרארי, מרצדס, כל שבוע מכונית חדשה, שעוני יוקרה, קונה, כל שבועיים קונה בית חדש מהכספים שלו. בית פה, בית שם, בית בארץ, בית בפלורידה, אחוזה בניו יורק. בחור צעיר. קונה, כזה וזה וזה. אני יום אחד אמרתי לו, אתה כל הזמן באים אליך לצדקות, אל תיתן סתם צדקות. תשקיע נכון את הכסף שלך. אתה עושה בעל תשובה אחד, הוא יביא לך מיליארדים של מצוות במאה השנה הבאות, הוא והנכדים שלו והנינים שלו וכולם. כל מי שיהיה לו ילדים, מכניס אותם בתלמוד תורה, זה ילדים שלך. יהיה לו נכדים, זה נכדים שלך. נהיה לך שבט, שבט, ב-$1,000 שאתה נותן אוכל לזה עני, שזה גם חשוב. העני אכל יומיים, גמר לבליה, נגמר, נגמרה המצווה. עכשיו אתה רוצה לעזור לעני, עוד פעם תן לו $1,000. הם לא ימות, אז מה הועלת? הבנת? אפילו אברך, אברך ישיבה, שזה דבר ענק, לתמוך בעמלי תורה, אין לך יותר גדול מזה, כן? אפילו עמל תורה, ישב כל החודש למד תורה, נתת לו נגיד $1,000, השתתפת בשמיים בזכויות שלו. הוא קיבל את שכרו, אתה קיבלת שכר של תומך בתורה. חודש הבא אתה רוצה עכשיו עוד חודש של תורה, אתה חייב לתת עוד 1,000. האלף הראשונים לא יעזרו לחודש הבא, הוא צריך לחיות, איך הוא יחיה? מה? איך יחיה? עכשיו אתה רוצה שילמד עוד חודש תורה, תמוך בו עוד חודש. עוד חודש אתה רוצה תורה, תמוך בו עוד חודש. אבל בהחזרה בתשובה זה לא ככה. זה פעם אחת אתה עושה את הפעולה הנכונה, וזהו, אתה לא צריך יותר לתרוך. הוא כבר יביא לך מיליארדים של זכויות עם הדיסק הזה שנתת לו. אז אני אמרתי לה, הוא לא עברו 10 דקות, בא אחד, אומר לו, אנחנו צריכים Chinese food.
$7,000 לאוכל סיני, למסיבה של בחורים ובחורות, לא צנועה, במרתף של בית הכנסת. לא רק שזה לא מצווה, זה גם מסייע לדבר עבירה, בגלל ה-$7,000 צ'ק שהוא רשם להם, למזויפים האלה שם, שיעשו מסיבה לבנים ובנות בתוך בית השם. שומע? אם לא היה נותן, לא הייתה מסיבה. אמרתי לו, תראה, שים לב, עכשיו אתה חושב, נתתי $7,000 לבית הכנסת, כל דולר שנתת, תקבל עליו עונש בשמיים. הבנת מה זה לתת צדקה מהלב? חייבים לתת צדקה מהשכל, לא מהלב. יש כללים בצדקה. אני אעירך, אני אעיר אחרת. אני אעיר אחרת, יותר נוגעים לך בלב, לא משנה. הגאון מווילנה, באו לו שניים, משולחים מאיזה עיר, ובזה נסיים. באו לו שניים, אמר להם, מה יש בעיר שלכם? הראשון אמר, בנו שם כבישים, עשו פארק עכשיו, נוטעים עצים, זה לא מה שהיה. העיר מאוד מתפתחת, אין כבר שבילי אפר עם אבק, עשו עכשיו, שמו שם אספלט ומשהו מביל, ומדרגות יפות, ועוד מעט ישימו פנסי רחוב. הוא אומר לשני, נו, איך בעיר? הוא אומר לו, השתבח שמו, באו כמה אברכים, הפכו את העיר. פתחו כולל, פתחו ישיבה לילדים, עכשיו בונים מקווה, איזה יופי. לא היה לנו מניין שם פעם. יש כבר איזה 100 שומרי שבת, והרב של המקום עכשיו בא איזה רב חשוב, בכלל יהיה טוב. אז הגאון מווילנה נתן לשני את כל הכסף. שניהם עניים. אז אחרי שהם יצאו, הכל הוא נתן לו, הוא לא נתן פרוטה לראשון. אדם לכאורה, תן לזה 10 שקלים, תן לו $1,000, תן לו שיצא, תגיד לו, הנה זה בשבילך, תשאיר אותי רגע איתו, אני רוצה לשאול אותו שאלה אישית. הוא יצא, הנה, קח $1,000, אל תגיד לו שנתתי לך, שלא ייפגע. אבל לא נתן לו אפילו שקל, כלום. שאל אותו העוזר שם, כבוד הרב, איפה ואיפה, מה העניין? ראית משהו בה, אני רוצה ללמוד, מה ראית בזה? אומר לו, אומר, יש כלל בחיים. אתה רוצה לדעת איפה הרמה הרוחנית של האדם, איפה הוא מונח, דבר איתו 2 דקות. תתחיל לפתח איתו שיחה. הוא לא יודע שאתה בוחן אותו. נו, וואטסאפ, מה עניינים? מה שלומך? איך בעיר? מה הולך? מה אתה עושה בימים אלה? אני עובד על פרויקט מחשבים, מצאתי משקיע, אני עומד להמציא פטנט, נכבוש את העולם, נעשה מיליונים, משהו, סוף סוף אני עומד לקצור פירות. מה עוד? ברוך השם, היינו במקסיקו, היה נחמד, חזרתי עכשיו לעבודה. מה עוד? הקבוצה שאני אוהד זכתה באליפות, איזה יופי של שנה הייתה לנו. אתה בא לשני, מה אני, מה חדש? שתבח שמו, אני זוכה לשבת 16 שעות ביום ללמוד, מה אני יכול יותר לבקש? מה עוד? ברוך השם. מה, כל דבר מצוין, הכל 100%, אז מה אתה רואה? זה מונח בזה, וזה מונח בתוך התורה, מה? רואים ישר, לפי מה שאדם מדבר. פעם בא אצלי אחד בשבת, כל השבת דיבר על מכוניות, איך בנו פרארי, איזה גודל הטייר, איזה נפח מנוע, בשנת כך וכך החליפו, העבירו את המנוע אחורה. בסוף לא יכולתי להתאפק, אמרתי לו, בואי נה, אתה הרב עובדיה של הפרארי. אין, אפילו הרב עובדיה היה בקי כמו שאתה בקי בכל חוט בפרארי. עשה על זה דוקטורט. הסתכל עליי ככה, אמרתי לו, אם היית יודע משניות, כמו שאתה יודע על אופנועים ומכוניות, מצבך היה טוב. רק מה, בשמיים לא נותנים על זה שכר, אלא עונש. על הנאומים, על הפרארי ועל הכדורגל, מקבלים בשמיים עונשים קשים. למה? מה עשיתי? לא דיברתי על זנות. לא דיברתי לשון הרע. לא לגלגתי על חכמים. מה עשיתי? דיברתי על ביתר. מה קרה? אתה לא מבין, אה? כל הנאום הזה שנתת, לקח לך חודש ללמוד את הנתונים. בחודש הזה היית גומר מסכת. היית קורא איזה מסילת ישרים, שערי תשובה, פלא יועץ, היית נהיה בן אדם. הסיבה שאתה פלגמט, שוטה, גס רוח, זה בגלל ששרפת חודש על הפרארי המטומטמת הזאת שלך. זה הרס אותך, טיפש. מה אתה חושב, על הפרארי נותנים לך עונש? דבר על פרארי כמה שאתה רוצה. על מה גרם לך לדבר על זה, זה חודש של בזבוז חיים. אני נותן לך חיים להיות בן שלי צדיק, ואתה מבזבז את זה על שטויות? על עצים ועל אבנים. לא לשכוח שרבי שמעון ובנו יצאו מן המערה.
הם היו במדרגת קדושה הכי גדולה שאדם הגיע. אין. מתי ראית שאדם מסתכל על עיקר חורש את השדה מסכן? עיקר חרדי. עיקר עם זקן ופירות. איזה עיקר? מה עיקר? עיקר מדיזינגוף. איזה, 2000 שנה. נתן בו עיניו נשרף. עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה? מבזבזים את הזמן, מקום להיות בישיבה, זורע לי עגבניות? חסר מוחמדים שישימו לנו עגבניות באדמה? חסר? של מה השם עשה 7.5 מיליארד איש בעולם? לא קראת בתורה? כל זה בשביל ישראל? כל העולם נברא בשביל ישראל? כל העולם נברא בשביל לשרת את ישראל? מה, אתה לא קורא? אתם יודעים, אנחנו עושים ברכת המזון, ממש דקה אחרונה. אנחנו עושים ברכת המזון, 5 דקות מקסימום, 3 דקות, 2 דקות, תלוי בבן אדם. באמת, מה זה הברכת מזון הזאת? אם אדם היה עכשיו צריך לברך את כל אלה שבזכותם יש לו פרוסת לחם, עכשיו באת למאפייה, קנית פיטה. כמה עולה פיטה בארץ? שקל? 1.5 כבר? צריך הלוואה כבר, 1.5 שקל פיתה. בקיצור, תשלומים, צמוד למדד. בקיצור, אדם עכשיו בא קונה פיתה, 1.5 שקל. כמה אנשים בעולם הוא צריך להגיד להם תודה על זה שהוא יכל עכשיו לאכול פיתה ולא למות ברעב? כמה אנשים? מי יכול להגיד לי מספר? אומר 10, מה אתם אומרים? 100 אומר, מה אתם אומרים? אני אומר מעל מיליון. הוא צריך עכשיו לבוא למעל מיליון איש אישית ולהודות להם אחד אחד על הפיתה הזאת. דבר ראשון, הוא צריך להודות לאופה. יש כמה אופים שם שמכניסים, מוציאים, מודל האופים. מודל לזה שבנה את המאפייה. מודל לזה שעשה את החשמל, מודל המסעית שהביאה את הקמח, מודל החברת קמח, מודל אלה שסללו כבישים, מודל אלה ששמו מנורות, מודל הממשלה שעזרה בכל הפיתוח, מודל לכל בן אדם בעולם איכשהו קשור בפרוסת לחם הזאת שלך. זה אחד שעשה טייר למסעית בשיקגו, אתה צריך להגיד לו תודה על זה שפה עכשיו במודיעין, אתמול אכלת איזה הוגה במאפייה. בגלל שבלי הטייר שלו לא הייתה מסעית פה בתל אביב להביא לך את זה לפה, לחנות פה מעבר לכביש. בקיצור, אתה חייב לכל בן אדם ובן אדם, תודה, בלעדיך לא היה לי פיטה. לא היה מסעית, אז איך היה לי אוכל? ולא היה צמיגים, אז איך היה לי אוכל? ולא היה מנוע, איך היה לי אוכל? ולא היה חוטי חשמל, איך היה לי אוכל? ולא היה כביש, איך היה לי אוכל? וזה שלקח את החצב, את הערים, את הסלעים, וריסק אותם, וטחן אותם, ועשה מזה אספלט. בקיצור, כל העולם כולו, אתה צריך להודות להם, על זה שיש לך פרוסת לחם אחת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, כיוון שאני לא סובל כפויי טובה. לא סובל כפויי טובה. מה נעשה? גם לי יש את האלרגיות שלי. לא סובל כפויי טובה. מחק עם שלם על זה שלא הביאו $2 לעם ישראל. $2. לחם ומים לא הביאו. פרוסת לחם 1.5 שקל. לא חייבים פיתה. פרוסה זה כמה? 0.5 שקל, לא? פרוסת לחם חי. חצי שקל. כוס מים חינם. כל גוי היה צריך להביא ליהודי איזה ממייה של מים, איזה כוס, משהו, בוא, שתה. וחתכת לחם. בשקל היה גומר את המחויבות שלו לעם ישראל. לא נתת לי שקל? על שקל אתה מיליון שנה לא תתגייר. בחיים לא תהיה יהודי. בגלל שתקפוי טובה, ומה אנחנו נגיד? אז ממילא כשבחור ידע שזה לא מציאותי שהאדם יאכל פרוסת לחם ויתחיל להודות לכל האנשים בעולם שהוא חייב להם תודה. מה עשה? אמר תודה לי, נחשב שעודת לכולם. כי הם כולם גם חייבים לי. נכון? אני הבוס הגדול של כל החברה. מה אתה מודה לפועל הזה, מודה לפועל הזה, מודה לזה, מודה... תבוא תודה לבוס הגדול, והכל יסתדר על מקום שלום. תודה רבה קובי, תודה רבה כבוד הרב, תודה רבה שישבתם פה עד שעה מאוחרת, אנחנו נתחיל בעזרת השם בסליחות. המוסר זה לא רק בשביל ללמוד דברים, אלא להזדעזע. כן? כמו שאמרתי לכם, סמר מפחדך בשרי. האדם צריך ללכת הביתה לעשות חשבון נפש, מה שמעתי, לחזור על זה, מחר זה יהיה מוקלט,
תראו את זה, אנשים שרואים את זה באינטרנט, תחזור על זה פעם, פעמיים, תעשה לך קצת רישומים, תעבוד על עצמך. שיעורי תורה יום-יום, יום-יום, מי שלא בא לאכול תורה זה כמו אדם שמדלג על יום בלי אוכל. רק מה ההבדל? הגוף מיד מרגיש שאין אוכל, הנשמה מתה, אתה לא מרגיש. אתה חייב כל יום להכיל את הנשמה לפני שאתה מאכיל את הגוף. מהרגע שאתה פותח את העיניים ישר הנשמה, אחרי זה הגוף, אחרי התפילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי